מכובדיי ויקיריי, אני מברך על קיומו של הכנס החשוב הזה, הנוגע בלב ליבו של מה שמדינת ישראל, אנו כולנו זקוקים לו כעת. אחרי תקופה ארוכה של מחלוקות ושסעים כאובים, חווינו בחודשים האחרונים תנועת מטוטלת עוצמתית. אמנם המתקפה האכזרית של חמאס בבוקר ה-7 באוקטובר הציפה את החברה הישראלית בהלם, בתדהמה, בכאב, אבל לנוכח השבר הנורא התעוררנו. ורוח ישראלית עצומה, אדירה של סולידריות, ערבות הדדית, אחריות משותפת, קמה והיא מפעמת עדיין בכל מקום. אנחנו מוצאים ישראלים מכל האמונות ואורחות החיים, מתנהלים בתחושת אחווה ושותפות גורל אינסופית. הם לא רוצים לחזור לשיח של ה-6 באוקטובר. עם ישראל לא רוצה לחזור לשם, למרות הרעשים שדוחפים אותו אליהם. וכך אנחנו מוצאים גם הרבה תקווה. אסור שנטעה. הימים הללו של אז לא נעלמו ויש סדקים בתוכנו. ולטראומה הקולקטיבית הזאת שאנחנו נמצאים בה יש נטייה אחרי האחדות המיידית גם להעמיק ולהרחיב את השסעים, ללבות האשמות, מאבקי כוח, תהליכי הקצנה. אבל אסור לשכוח שיש גם פוטנציאל אדיר ליכולת התיקון שלנו, להתעוררות שלנו, ליכולת שלנו לנהל דו-שיח ותהליכים חברתיים מתקנים. זה אך טבעי שנדע להתווכח כי זה ב-DNA שלנו וחובה להתווכח, אבל צריך לדעת איך. והכנס שאתם מקיימים היום חשוב מאין כמוהו והעיתוש שלו קריטי. זה צעד משמעותי ביותר למה שאני מגדיר כחזון נשיא המדינה שאני מביא עימי לעם כולו. דהיינו, העמקת הקשב ההדדי בישראל. שיפור היכולת לנהל דיאלוג ומחלוקות בגבולות ברורים ומכבדים של שיח. אני קורא לכולכם ומזמין אתכם להצטרף ליוזמות של בית הנשיא, הנקראות מחליפים מילה, יוזמת הנשיא לשיח ישראלי. אנחנו מצפים לראותכם שאתם בונים יחד איתנו את הפרק הבא במאמץ הקולקטיבי של בניית המדינה לאחר האסון הנורא, בהקשבה, כבוד והושטת יד. וקשה שלא לראות, אחרי השנה האחרונה, שהיכולת הזו לגלות כבוד, אמפתיה, להקשיב, לנשום עמוק לפני שמגיבים ותוקפים, היא חשובה לנו עד מאוד. ואני בטוח שבעזרת בית הספר להקשבה, ספסלי ההקשבה הרבים והעשייה המבורכת של בדרה, המרכז הישראלי להקשבה, שמובלת על ידי שרי ג'קסון קליין והיועץ פרופסור אבי קלוגר, תתפתח ותצמח תרבות חשובה של הקשבה. אני מודה לכולכם על החזון והמעש. עלו והצליחו.